משווה. במהלך ביצוע פעולות חישוב, לפעמים אנחנו נצטרך להשוות בין שני מספרים כדי לקבל תשובה לשאלה האם המספרים הם זהים, ואם הם לא זהים, מי יותר גדול ממי. אז לשם כך, יש לנו את המשווה. קודם כל, נכיר את המשווה הראשון, בעצם לסיבית אחת. הוא משווה בין שני מספרים, שכל מספר בעל סיבית אחת, A ו-B. נניח, הכנסנו, כמה אפשרויות שונות יכולות להיות? כמובן 4. אם הכנסתי 0, 0, נניח הכנסתי 0 ו-0. אז מי יותר גדול? אף אחד לא יותר גדול, אני רוצה להגיד שהן שוות. אז יש לי 3 יציאות. יציאה F2, היא תעלה ל-1 לוגי, כשהן יהיו שוות. אז כרגע, הן שוות אצלי, אז מה אמור לצאת? אמור לצאת פה, F2 אמור לעלות ל-1 לוגי, כי F2 אומר לי שהן שוות. שתי אלה ב-0. אם אנחנו נכניס 0, 1, מה קרה עכשיו? ה-B יותר גדול מה-A. אני רוצה להגיד שה-B יותר גדול מה-A. אז הנה, B גדול מה-A. כשה-B גדול מה-A, אנחנו נרצה ש-F3 יעלה ל-1. אז במקרה הזה, זאת התוצאה שאני ארצה לראות. מצב הבא, 1, 0. 1, 0. A יותר גדול מ-B. אז אני רוצה להגיד ש-A יותר גדול מ-B, אז אני אעלה את F1 ל-1. כל השאר זה 0. ומצב אחרון, שוב, 1-1, הן שוות, אם הן שוות, אז F2 אמור לעלות ל-1. והנה הטבלת אמת שלנו. זה משווה לסיבית אחת. אבל סיבית אחת לא תמיד יספיק לנו, אנחנו נרצה להתמודד עם מספרים בעלי יותר סיביות. אז איך אנחנו נעשה את זה? אפשר לעשות את זה בעזרת שרשור של משווים. עכשיו, מה זה אומר שרשור משווים? זה אומר ש... יש לי כמה משווים שמחוברים ביחד. בוא נניח, הנה, סרטטתי פה שני משווים. המשווה הזה לוקח את B1 ואת A1, המשווה השני לוקח את B0 ו-A0. מה הכוונה? כרגע בניתי משווה או שאני הולכת לבנות, עדיין לא בניתי, משווה של שתי סיביות. יש לנו את המספר הראשון שאנחנו קוראים לו B, ואת המספר השני שקוראים לו A. המספר הראשון B הוא מורכב מ-B1 ו-B0, ויש לנו את המספר השני שמורכב מ-A1, ואפס, בעצם שני מספרים בעלי שתי סיביות כל אחד. עכשיו, מה יכול לקרות פה? ומי על ההתחלה יותר מעניין אותי? בוא נניח יצא לנו 1, 0 ו-0, 0. הכנסנו ב-B את המספר 2 וב-A הכנסנו את המספר 1. במצב כזה לא מעניין בכלל, לא מעניין אותי לבדוק את B0 ואת A0. לא מעניין אותי לבדוק מי יותר גדולה בחלק הזה. גם אם נניח ה-A פה תהיה יותר גדולה מה-B בחלק הימני, בחלק הזה. גם אם ה-A יותר גדולה מה-B, זה לא מעניין אותי, כי כל עוד הסיבית היותר חשובה, אם היא כבר מופעלת, B1 כבר פועלת פה, אז בוודאות המספר של B יותר גדול מ-A. זה כמו שאנחנו נגיד שיש 90, 9 ו-8. האם מעניין אותי מה, כמה 90 וכמה לעומת 80 וכמה? גם אם יהיה פה 89 ופה יהיה 90, כל עוד ה-9, הסיבית השמאלית שלי, יותר גדולה מה-8. בוודאות, המספר הזה מנצח אותו. עוד דוגמה, אם יש לי 9 ו-2, גם אם זה מאות, האם מעניין אותנו מה קורה פה ופה? לא, לא מעניין. ברגע שהספרת המאות שלי יותר גדולה מהמאות של המספר השני, בוודאות הוא יותר גדול. נכון, אם ה-B1 יותר גדול מ-A1, פה שמנו 1, פה שמנו 0, אם הוא יותר גדול ממנו, זה כבר אין לנו צורך לבדוק את ה-LSB שלנו, כי בוודאות B יהיה יותר גדול מ-A. וההפך. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים, אם שתי התוצאות, אם ה-B1 שונה מ-A1, אם אחד מהם יותר גדול מהשני, אין צורך לבדוק מה קורה בעצם בסיביות האחרות פה. מתי כן יעניין אותנו מה קורה בחלק הזה? כשהן יהיו שוות. אם שתי אלה שוות אחת לשנייה, אז מי יקבע לגבי המוצא של המעגל? מי יקבע איזה מספר יותר גדול? כמובן, הסיבית הבאה בתור. כרגע, מה קורה? שתי אלה יצאו שוות. אם הן שוות, אז מה אני צריכה לעשות? אני צריכה להתייחס לדרגה הקודמת. מה קרה בסיבית ה-LSB, בסיבית לפניה. ואם בדוגמה הזאת ראינו שמה ש-A יותר גדול מ-B, כאילו פה, בחלק הימני,
שמנו פה 1, פה 0, אז אנחנו רוצים להגיד ש-a יותר גדול מ-b. אם a יותר גדול מ-b, f1 צריך לעלות ל-1. כרגע פה אנחנו שולחים 1. ואלה 0 ו-0. ועכשיו הוא אומר 0, 0, רק אם הכניסות שלי ב-0, 0, או האמת אם הן ב-1, 1, אז אני מתייחס למה שקורה פה. אם ה-f1 היה יותר גדול, f1 אמר שמה? ש-a היה יותר גדול מ-b. a יותר גדול מ-b, זאת אומרת כל המספר הזה, מה יהיה? a יהיה יותר גדול מ-b, אז גם פה זה יהיה 1, 0, 0. אוקיי? עוד הפעם, בוא ניקח עוד דוגמה, נניח נכניס 1, 1, ו-1, 0. מסתכלים על הסיבית ה-MSB, השמאלית ביותר, אנחנו רואים מה? שהן שוות. אם הן שוות, אז אני בינתיים לא יודעת לקבוע מי יותר גדול ממי, אז מה הולכים? הולכים לדרגה הקודמת. בדרגה הקודמת אנחנו רואים ש-B היה ב-1, אנחנו נשים פה 1, ופה נשים 0. B היה יותר גדול מ-A. אם ה-B יותר גדול מ-A, F3 צריך לעלות ל-1. אז אנחנו נעלה פה, F3, נעלה אותו ל-1, כל השאר זה 0. מה קורה במשווה הזה? כל עוד הכניסות שלו שוות, התוצאה שלו תלויה במה שהיה פה. אם F3 היה ב-1, אז זה אומר גם פה F3 ב-1. אז זה ב-1, אלה ב-0. טוב, אז בניתי טבלת אמת. את כל האפשרויות בין שני מספרים עם שתי סיביות כל אחד, ועשיתי. הוצאתי יציאות, זה F1, F2, F3, זה מהדרגה הקודמת, ואז עשיתי F גדול, זה לתוצאה הסופית, זה כאילו ה-F הגדול שלי, F1, F2 ו-F3. טוב, דבר ראשון, מה אנחנו עושים? מסתכלים על A1 ו-B1. אם הם שווים, אז מה קורה? אז כן מעניין אותנו לראות מה היה בדרגה הקודמת. פה, גם פה, בדרגה הקודמת, אנחנו רואים שהם שווים. אם הם שווים, אז F2 שווה ל-1 לוגי. אז מה קורה? זה פשוט עובר ליציאה. אנחנו אומרים שהמספרים שווים. עוד הפעם. כל עוד אלה שווים, אז מה קורה? מי שקובע לגבי היציאה הסופית זה מה שקרה פה. ומה שקרה פה זה שתי הסיביות הקודמות. אז כל הרביעה הזאת, כש-A1 ו-B1 שווים ל-0, היציאה שלנו הסופית, תלויה ביציאות הקודמות, בדרגה הקודמת בעצם, מה היה פה יותר גדול? מי הייתה יותר גדולה מבחינת הסיבית ה-LSB? טוב, מה קרה פה? A הייתה יותר גדולה מ-B, A הייתה יותר גדולה מ-B, אז פה היה לנו 1, פה 0. מה קורה ביציאה? פשוט גם אנחנו אומרים ש-A יותר גדול מ-B. אני אעשה רגע את הדוגמה לזה. B1 ו-A1. B1 הוא 0, B1 הוא 0, ו-B0 הוא גם 0, אבל ה-A שלנו בשורה הזאת 0 ו-1. 0 ו-1, זה ה-A, זה ה-B. זה ה-B0, זה ה-B1, זה ה-A0. אחד. מה אנחנו אומרים? אנחנו כמובן רואים שה-A שלנו יותר גדול מה-B. אז הנה, A גדול מה-B. פה הפוך, ה-B יותר גדול מה-A. פה יש לנו 1, פה יש לנו 0. פה ה-B יותר גדול מה-A. פה מה קורה? הם שוב שווים. אם הם שווים, אז אנחנו אומרים באמצע, שווים. פה פשוט מעתיקים את זה, 0, 1. ועכשיו מתחיל להיות החלק מעניין, לא יודעת אם הוא מעניין, אבל למה הוא מעניין? כי הם שונים עכשיו. הסיביות השמאליות שלי שונות זו מזו. אנחנו רואים שכל הרביעה הזאת, מה קורה ברביעה הזאת? ה-A1 יותר גדול מה-B1. ה-A1 יותר גדול מה-B1. זאת אומרת, יש לנו פה בוודאות 1, פה 0, ואלה, לא מעניין אותי מה קורה להם. למה לא מעניין אותי? אמרנו, כל עוד A1 יותר גדול מה-B1 בחלק הזה, בוודאות A יהיה יותר גדול מה-B. גם אם יהיה פה 1 ופה 1, אז כמובן 3 יותר גדול מ-1. גם אם יהיה פה 0, עדיין,
ה-B0 יותר גדול מ-0, אבל זה לא משנה לנו כל עוד ה-A1 יותר גדול, כי 2 יותר גדול מ-1. אז כל המקרים האלה, אני בכלל לא מסתכלת בדרגה הקודמת. אנחנו אומרים, A בוודאות יותר גדול מ-B. אז פה אנחנו רואים ש-A1 בכל הרביעה הזאת יותר גדול מ-B1. A1 יותר גדול מ-B1, בוודאות A מנצח. אין לי צורך בכלל לבדוק מה קורה פה מבחינת הדרגה הקודמת, מבחינתי כל אלה. זה דונקר אחד ענק, אין לי כוח לרשום עכשיו. טוב, אנחנו נעשה דונקרים, בעצם הכל אמור להיות פה. דונקרים, זה לא מעניין. למרות שאפשר גם לחשב את זה, אבל פשוט לא מעניין אותה. אנחנו יודעים שמה? ה-A, בוודאות כל הרביעה הזאת, ה-A מנצח. אז פה, כל ארבעת המצבים, ה-A מנצח. מה קורה פה? פה הפוך, כל הרביעה הזאת היא הפוכה. אנחנו רואים שה-B יותר גדול מה-A. B1 יותר גדול מ-A1, אז בוודאות B מנצח. גם פה כמובן, כל מה שקורה בדרגה הקודמת לא מעניין אותנו. אז don't care. ופה אנחנו רוצים להגיד ש-B יותר גדול מזה, אז ארבע פעמים אומרים שה-B יותר גדול, כולל ל-0. רביעה אחרונה. מה אנחנו רואים? גם ה-A וגם ה-B שתיהם באחד לוגי. אם שתיהם באחד לוגי, אז מי קובע איזה מספר יותר גדול? כמובן, הדרגה הקודמת. אז הפעם כן מעניין אותנו מה קורה בדרגה הקודמת. רגע, זה קצת עקום. ככה, 0, 0, פה, 0, 0, הם שווים. אני צריכה להגיד שהם שווים. שימו לב, יצא קצת עקום. אוקיי, פה מה קורה? ה-A 0 יותר גדול מה-B. אז A יותר גדול מה-B, אז זה. פה, B יותר גדול מה-A, B יותר גדול מה-A, ופה הם שוב שווים, אז שווים. מה קורה בחלק הימני? אמרנו, מי שקובע באמת את מי המספר היותר גדול, זה הסיביות האלה, ה-LSB. למה הן קובעות? כי ה-MSB שלנו שתיהן באחד. כמו להגיד, אוקיי, אנחנו מדברים על שני המספרים, זה 100, 100 ומשהו. אז מי יקבע מי יותר גדול? כל מה שקורה בהמשך של ה-100. אז פה, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0. וסיימנו. גם אם עכשיו מבקשים מכם לבנות עוד משווה של 4 סיביות, אוקיי, כרגע עשינו רק עם שתי סיביות, אז אם היה 4, אז היינו משרשים פה עוד 2 כאלה. כל אחד עם עוד שתי סיביות. ומה עוד עושים? כבר לוקחים פשוט קופסה אחת ומכילה את כל את כל ה-4 סיביות. A0, A1, A2, A3, וגם פה. B0, B1, B2, B3, גם פה יש את הדרגות קודמות, שזה אם הם היו שווים, אם A הגדול מ-0, לא מ-0 מ-B, עם ה-B, ופה ה-F, F, F1, F2, F3, זה להגיד אם הם שווים, וכך הלאה. איך מממשים את המערכת הזאת? בעצם עכשיו צריך לבנות ל-F3, להוציא פונקציה או עם מפת קרנו, לא, או, כנראה עם מפת קרנו, ל-F2, ל-F1 ולממש.